פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו נקרא פרשת מסעי. פרשת מסעי, שם יש לנו את כל המסעות של עם ישראל. איך הם נסעו, איפה הם היו, בכל המבט מסעות, 42 מסעות הם עברו במדבר. ומי שמתבונן רואה פילי פלאות, 42 מסעות סך הכל ב-40 שנה. הקדוש ברוך הוא לא בטלטל אותם יותר מדי, וגם מסעות קצרים היו. בקיצור, אומר הרמב"ן, אלה מסעי בני ישראל, בשביל מה? בשביל מה התורה כותבת את זה? אומר הרמב"ן, כדי, אומר הרמב"ן, ידוע שעוברים זמן, עובר זמן, אנשים מתחילים להכחיש דברים. תראו היום אפילו כמה זמן עבר סך הכל מהשואה, 70 שנה. כבר אנשים אומרים, לא, מכחישי השואה, בלבלים את המוח. אומר הרמב"ן, דע לך, אתה יודע למה התורה הדגישה את כל המסעות? וסיפרה, מי שיסתכל בתחילת הפרשה, אני רואה שאני צריך קצת לקרוא, אז אני אקרא. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים, לציוותם ביד משה ואהרון. ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני ולמסעיהם למוצאיהם. ויצאו מרעמסס, החודש הראשון מ-15 יום, החודש הראשון מחורת הפסח יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. ומצרים יקברים את אשר יקרא אדוני בהם כל בכור ואלוהים עשה אדוני שפטים. ויצאו בני ישראל מרעמסס ויחנו ויחנו בסוכות. ויצאו מסוכות ויחנו באיתן. וכאן באמצע הוא מספר לך מה היה, איך היה להם מים ואיך היה להם מן ואיך היה להם, הכל מספר. אומר הרמב"ן, יבואו דורות שיכחישו. מה נראה לך שעם ישראל היו במדבר 40 שנה, באמת? מיליונים של אנשים, רבותיי, זה מיליונים של אנשים. במדבר נחש, שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים. אם אני היום לוקח אנשים ואומר להם, אני לוקח היום אוטובוס של 60 איש למדבר לטיול של 10 ימים, מי יבוא איתי? מדבר, סערה, גיהנום. מי יבוא איתי? 20 יום? 50 יום? 100 יום? רבותיי, תחשבו על זה. תראו, כשאני אומר 40 שנה זה נזרק, תעצור שנייה. 40 שנה, אתה יודע מה זה? יש פה מישהו בן 40? תראה לך כל החיים שלך, אתה במדבר. בדואי קטן עליך. אתה יודע מה זה? איך אפשר לשרוד? איך אפשר לחיות? מאיפה? אומר הרמב"ן, אולי תגיד, אולי אנשים יבואו, ימצאו שהם היו קרובים ליישוב והלכו לקנות אוכל? אין כלום, רחוקים מכל יישוב, במדבר, בלב ליבו של מדבר. מה היה שם? הקדוש ברוך הוא הוריד להם מן, דבר יום ביומו 40 שנה. הקדוש ברוך הוא נותן להם בעירה של מרים 40 שנה. רבותיי, הבעירה של מרים זורם לכל אחד עד לאוהל שלו, עושה ככה, ויש לו מים לידו, להתקלח, לשתות, מה שאתה רוצה. אתם חושבים על זה? זה הרי מטורף. ענני כבוד. אתם יודעים איזה חום במדבר? ענני כבוד. איפה ענני כבוד? מקיפים אותם מארבע רוחות, וו קצוות, למעלה, למטה, למעלה, למטה, וארבע רוחות. ענני כבוד היו, עושים להם מזגן, ככה אומר המדרש. ממזגים להם את האוויר. יש מיזוג אוויר, רבותיי, צבעי. המזגנים האלה שעושים כאב ראש, רע, נדפק המנוע, יורד מים, יורד גרביים. לא נתקע שום דבר. וזה גן עדן, לא כואב לך הגב. תראו את האנשים בקיץ יותר חולים מהחורף. מה יש לך, אתה מעשן? מה יש לך? זה המזגנים האלה הרגו אותנו. אי אפשר איתם, אי אפשר בלעדיהם. שוברים לך את כל העצמות. שובר כל עצמותיו, אחת מהן לא נשארה. לא שובר כל העצמות. לא, גן עדן. הולכים במדבר, רבותיי, מה כתוב במדרש? מה כתוב בפסוק? המוליכך במדבר, נחש, שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים. רבותיי, נחשים שהיו במדבר, אומר המדרש, גדולים כגודל של קורות בית הבד. אתם יודעים מה זה? המדרש אומר שהיו נחשים במדבר, הם היו עומדים כמו עץ. אתה חושב שזה עץ? פתאום אתה מגיע, הוא יורד, בולע הקרונות עם הסוסים, עם הקרון, עם האנשים. מה אתם אומרים? מבין על הרעיון. נו, איך מתמודדים עם דבר כזה? הודאי. עם ישראל אחד מהם אינו מת במדבר מנחש. חוץ מאותו נחש, הקדוש ברוך הוא שלח בהם את הנחשים שחשים השרפים שהם חטאו. מי הרג את הנחשים? אומר המדרש, עמוד האש היה הולך לפניהם, והיה שורף נחשים ועקרבים. אומר המדרש על הפסוק.
מי זאת עולה מן המדבר מכותרת מור ולבונה מכל אבקת רוכל. אומר המדרש, מה זה הפסוק הזה? מה זה מכותרת מור ולבונה מכל אבקת רוכל? הנחשים והקרבים המשרפים מחמת עמוד האש. היה נהיה ריח של נחש על האש, של קרבים על האש. כנראה הסינים היו אומרים, מי זאת עולה מן המדבר? אבקת, בואי נדע שנחשים על האש, הסינים רצו לבוא. ככה, רבותיי, תבינו, ניסים ונפלאות אין סוף. והקדוש ברוך הוא לוקח אותנו במדבר, שמלתך לא בלטה מעליך. ורגלך לא בצק הזה 40 שנה. רבותיי, שמלתך לא בלטה מעליך. אתם ראיתם את התינוקות שמלבישים להם אוברול? אתם יודעים מה זה אוברול? זה הרגל נכנס, היד נכנס. הרגל נכנס, היד נכנס, סוגר ריצ'ראץ'. זה של תינוק, נכון? הבגדים היו גודלים איתם, דור אחד בן 40 עם אוברול של תינוק, עם הפונפון. מה זה? זה גדל איתי. בוא לגדול איתנו בנק הפועלים, זה גדל איתי. אתם מבינים על מה אני מדבר? נעליים גודלות איתם, גרביים גודלות איתם. דו, היה להם אולי ריח ברגליים, אגזמה, אולי קנו פניסטיל. רבותיי, שמלתך לא בלטה מעליך ורגליך לא בצק כזה 40 שנה. בא אחד לרב של אומר המדרש, הוא שואל אותו, תגיד לי, הייתכן? בגדים גודלים, עזוב אותך, דו, כבוד הרב, עזוב, עזוב, תמכירים את אלה. לא, באמת, היה דין, מה אתה נובע? מה? שאל אותו הרב, תגיד לי, ראית פעם, ראית פעם צב? ראית? אמר לו, כן. רבותיי, צב זה בעל חיים היחידי שלא לוקח משכנתה. הבית גודל איתו. הוא גודל, נהיה לו בית יותר גדול. 4 חדרים, 8, 10, אלה שבספארי, זה וילה. ראית איזה גודל? בית גודל איתו. איך הבית גודל עם הצב? אולי תספר. למה התרגלת? אם אתה רואה שזה גודל, גם זה יכול, גם בית יכול לגדול. יש לנו בעיה עם הקטע של מיתוסים. רק זה. אם השם עשה את הנס הזה שלו, בא לעשות נס אחר. מה העניין? בקיצור, רבותיי, המוליכך במדבר. השם הלך איתנו יד ביד. העמוד הענן היה מחבס להם את הבגדים. היה עושה להם בפנים ריח, לא של של המרכך כביסה של היום. איזה ריח? זה שם, זה ריח של גן עדן שם. מרכך כביסה. ניחוח ל-24 שעות, אפילו 24 דקות לא מחזיק. שם היה חביבי גן עדן. מגייץ להם את הבגדים, מחבס להם את הבגדים. רבותיי, אנשים הולכים עם הקדוש ברוך הוא יד ביד. ולכן התורה כותבת את המסעות. למה? למען תספר לדור אחרון. למען ידעו דורותיכם. עם ישראל צריכים לדעת לכל הדורות, בורא עולם, השם אלוקיך עמך לא חסרת דבר. אתם יודעים מה זה לא חסרת דבר? כלום לא חסר. איזה ניסים? מסעי בני ישראל, איך הם נוסעים? מי על פי השם יבוא, על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו? רבותיי, שהולכים עם הקדוש ברוך הוא לא חסרת דבר, שיהודי יכניס לראש שלו. אתה בחיים שלך תלך עם הקדוש ברוך הוא בחיים, כל קובעך לא יבושו, ולא יקלמו כל עושים בה. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא לא מפסיד, נקודה. לא יעזור לאף אחד כלום. רבותיי, מי שחושב שיכול להסתדר בלי הקדוש ברוך הוא, אנחנו נפגוש אותו באמצע הדרך. אנחנו נפגוש אותו. סיפרתי לכם פעם, החפץ חיים עליו השלום, הוא הלך לאסוף כסף לישיבה, אז הוא הגיע לזה מקום, לזה עשיר כמו קורח. אומר לו הרב, שלום עליכם. אומר לו, שלום, שלום. כן, מה אתה רוצה? גם אתה באת לקחת כסף. אומר לו, אני באתי לתת לך כסף. מי שמקיז, אז מקבל חזרה. תתרום, תעזור לישיבה. אומר לו, לכו לעבוד. אומר לו, חפץ חיים, תראה. הקדוש ברוך הוא שם אותך פקיד על כסף, זה לא הכסף שלך. הוא שם אותך פקיד לשמור על הכסף. אם תהיה פקיד טוב ותדע לתת גם, אז ישאיר אותך פקיד, ואם לא אפשר להחליף אותך, אתה לא תהיה פקיד יותר. אמר לו, כבוד הרב, נחילה מכבודו, אני בגלגול הזה לא יכול להיות עני. אמר לו, מה זה? תדע לך שהסולם בגימטריה ממון, סולם בגימטריה ממון, תעשו חשבון, סולם בלי ון. סולם, סמך, ולמד, כמה זה 90, ועוד מם, ביחד כמה זה? 130. כמה זה ממון? מם 80 ועוד 50, 130. אמר לו, תראה, הסולם הזה, תעמיד אותו ככה, את הסולם הזה, את על הקיר תשעין אותו, השליבה העליונה, מסתכלת על השליבה התחתונה מלמעלה למטה, עד לך. כעלק. תראה איזה גובה אני, תראה. איפה אני? איך יבאת? איפה אני? בא חכם אחד אומר, אה? לקח את הסולם, עשה ככה. נו, איפה אתה עכשיו? מלמעלה.
עד למטה, אתה יודע מה זה? מה קרה? מה קרה? עשית דווילים? משפיל גאים? עדי הארץ. ומצד שני, יגביע שפלים עד מרו. אז מה אתה עושה? אמר לו הרב דיר בלק, אמר לו הרב, אתה לא מבין, אני לא יכול. אין מציאות בגלגול הזה, אני לא צריך. אתה אומר, השם יעזור, הוא אומר, אני אומר, חלילה בר מינן, שלא יעזור. שוגע! הוא אומר לו הרב, למה? אמר לו, תראה, יש לי בתים, יש לי נכסים, יש לי ספינות, יש לי חשבונות בנק בשוויץ, בפרגוואי, בזה, ביי גפילטה פיש, באיפה שאתה רוצה, יש לי כסף. אני, אם זה ילך, זה יישאר. בקיצור, אני מעוגד מכל הכיוונים. אמר לו הרב חפץ חיים, אני מאוד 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 מרחם עליך, אבל אני מאוד מקווה שלא ניפגש בקרוב, ואתה תודיע על הטעות שלך. רבותיי, עוברת לה בסך הכל חצי שנה. חפץ חיים הולך ברחוב, אתם יודעים, בזמנם, היו בתוך הבית כנסת גם כאלה חדרים לאנשים שנתקעו באמצע הדרך, עניים. אז לא קטלגו אותו, הומלס. הומלס זה כמו יש איגואנה, יש הומלס, הוא צריך לישון על ספסל. דאגו לאנשים, דאגו לאנשים, חסד. אז היה פינה להם אוכל ודברים, חפץ חיים הולך, והוא נכנס לבית כנסת, פתאום האיש, איזה איש אחד ניגש אליו. רבי, אתה מכיר אותי? לא, אני לא... מי אתה? אתה סכים? לא, לא, לא מכיר. תסתכל עליי טוב! הוא רואה איזה עני, כולו בלוע וקרוע. כל בגדיו נקבים, נקבים, חלולים, חלולים, גרוי וידוע. לא! מה תסתכל טוב? אתה לא תכיר אותי, אתה זוכר את העשיר? אה? אמר לו, התגלגלת מדי מהר. בוא נע, איך? אתה לא יכול להיות בגלגול הזה, אני, איך? איך אתה נראה? הוא לא רבן, תשאל! הוא אומר לו שהקיסר עבר על, על, על הגשר שהיה שלו ונפל עם הסוסים שלו למים והעלילו עליו בעלילה שהוא תכנן לפגוע בחייו של הקיסר והקיסר הלך ועשה לו החרמה על כל הרכוש שלו בכל העולם וגם רוצה להרוג אותו, הוא אומר זה שברחתי ואני חי זה נס אומר לו, הרב חפץ חיים, התגלגלת מדי מהר, יא אהבל. אם היית שומע בקולי, קצת הכזה עושה, קצת מקיז מהכסף שלך, זה נראה אחרת. אנשים לפעמים חושבים, אנחנו ואנחנו, אלו, יש כאן בעל הבית. אם השם נמצא איתך, הכל הולך. אתה אומר לו, לך? אומר, אין בעיה. אתם יודעים, גם אנחנו קוראים משקראת את הגמרא במסכת גיטין, בפרק הנזקין, מדף נונזיים ועל הכל ענייני החורבן, הגמרא אומרת שעם ישראל הגיעו למצב של כוח ושליטה במלחמה, שהם היו כאלה אלופים במלחמה, עד כדי כך שהם אמרו לקדוש ברוך הוא, לא תצא אלוקים בצבאותינו, אל תעזור לנו, אנחנו מסתדרים לבד. מה אנחנו אומרים? כן, אני הולך. ושהקדוש ברוך הוא הלך, אנחנו יודעים מה קרה. יש אנשים חושבים שאפשר להסתדר בלי בורא עולם, אי אפשר. אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. אם הוא עושה את חסדו מהאדם, את עיני השגחתו, באותו שנייה אתה לא נושם יותר. המוח לא עובד וכלום לא עובד, והרי אתה, כן, ברוך, באותו רגע אפשר לברך ברוך דיין האמת. האדם הזה איננו. אי אפשר בלי חסדיו של הבורא. שזוכרים את המסעות, רבותיי, אומר המדרש, זה כמו אבא שאומר לבן שלו, עבר איתו הפתקאות ושמר עליו בדרכים, אומר, אתה רואה, אתה זוכר, פה הצלתי אותך מן הדוב, פה הצלתי אותך מן האריה, פה הצלתי אותך מן הקרנף, פה הצלתי אותך, אתה רואה? רבותיי, פרשות מסעי זה להסתכל, תראה כמה מקומות השם הציל אותנו. איזה יופי הלכנו במדבר. כל העמים פחדו מאיתנו, מי זאת עולה מן המדבר? מי זאת עולה מן המדבר? כתמרות עשן מקוטרת, מור ונבונה מכל אבקת רחל. כל העולם פחד מאיתנו. השם יתברך נמצא בראשנו. אל מוציאו ממצרים כתועפות רעים לו. כל העמים, רבותיי, שמענו את שמעכם, אומרת רחב לכלב ולפנחס. היא אומרת להם, תדעו לכם, שמענו את שמעכם, וכי נמוגו כל יושבי הארץ בפניכם ולא כמה עוד רוח באיש. כולם, רבותיי, רועדים מעם ישראל. כולם רועדים. אנחנו לא מבינים מה זה העוצמה של העם הזה כשהוא הלך בדרך השם. לאן ירדנו? לאן הידרדרנו?
לאן נפלנו? אתה שומע היום כל מיני טיפשים יושבים לך בממשלה למיליות מוכרים דגים של דג מלוח לא הייתי שם אותם. למכור באבטיחים, בבסטה לא הייתי שם אותם. כל מיני דבילים, אנשים חסרי טעם וריח. בגץ! בגץ! בדין גבוה לצדק. אתם יודעים שם מרוב שהצדק גבוה, אף אחד לא יודע איפה הצדק. גבוה, איפה הצדק? It's just a far away. הוא שם, איפה? שם! שם תהיה קבורתם, שם. גיהנם, אין כלום, שקרנים! כל משפט שיש ליהודים, גוי, הגוי מנצח בבגץ. כל אחד שקוראים לה חנין זועבי, זועבלה, אימה חאסמה, תלך לבגץ, אפילו שהיא מזבלת חירייה, היא נגד המדינה, התקבל גב בבגץ. אני זוכר בזמנו, אמרתי לכם, פה, בכל השיעורים, תראו שבגץ יכשיר אותה, ויכשיר אותה. רון קובי? מי היה מאמין? רבותיי, הבן אדם הזה, באמת משוגעים לא יקבלו אותו. הבן אדם הזה חולה נפש עם קבלות. הבן אדם הזה חוץ מלעשות סלפי כל היום, הוא לא יודע לעשות כלום. הבן אדם הזה חולה, חולה. רק נובח. זה גלגול של פינצ'ר. זה משהו מטורף הבן אדם הזה. איך יכול להיות שבגץ נותן לי איש כזה? למה? כי אריה דרעי פה. כי יש פה דתיים מול. רבותיי, אם זה היה מישהו אחר, לא היה לו סיכוי אחד למיליון. אתה רוצה להצליח לך נגד דתיים. איך כתוב שם? והיו צריה לראש. כל המצר לישראל נעשה ראש. ליברמן, אני נלחם בדעת. השקרים אומרים שיהיה לו 10 מנדטים. בעזרת השם, ליד האחל, אני איתכם מתפלל ומודיע לכם, הוא לא יעבור את אחוז החסימה. השתבח שמו לעד ברור העולם, אתם תראו, אחוז החסימה לא יעבור. הוא יקבל את הפצצה של החיים שלו. כל מי שנלחם בתורה מצליח, מצליח פתאום, אף החוצה. השתבח שמו לעד, לוקים פתרונים, ואתם תראו, כל מי שקם, עושה רעש, בסוף נופל. נכון, עולה, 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 תראיתם, אתם זוכרים את הלפיד האבא. אתם זוכרים כמה מנדטים? 17 מנדטים, אתם יודעים מה שזה? טטטם, איפה הם? טעות. בא, הבן שלו, עוד מעט, תראו גם זה, לא יישאר כלום. הכל רוח. הכל רוחות נושבות. התורה הוא דבר אלוהינו יקום לעולם. צריכים לדעת רבותיי שאנחנו זוכים את המסעות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו נמצאים באמונה. אנחנו לא שומעים את זה בתור סיפור, אגדת עם. חלילה. כל האגדות שמופיעות בש"ס ובתלמוד זה לא מלשון אגדה, כמו שאנשים ממציאים חס ושלום אגדות כאלה ואחרות. הכל אמת לאמיתה. הכל אמת לאמיתה. אנשים מתפעלים שרואים את המדע מוצא את השאריות של תיבת נוח. אני צריך ראיות מהמדע. מוצאים ראיות של שאני יודע מה, הגלגלים והאופנים של, מצאו בים סוף, גלגלים ואופנים של הקרקרות של המצרים שברחו, מצאו טונו. אני צריך את הראיות האלה. אם בתורה כתוב שהייתה קריעת ים סוף והמצרים תבואו, אז תבואו, אני לא צריך ראיות. מי שמאמין לא צריך ראיות. מי שמאמין יודע זה ודאי, זה לא איזה סיפורים. כולם יודעים שזה אמת. גם הגויים וגם יהודים, ולצערנו יש יהודים כאלה שמתכחשים לאמת, מנסים לברוח, מנסים להתכחש למציאות שלהם. רבותיי, אם השם יתברך כל כך טוב, והשם טוב, טוב ומטיב, החז"ל אומרים טוב ומטיב, והטוב ומטיב, טוב לטובים, מטיב אף לרעים, הקדוש ברוך הוא לא מתנקם. רבותיי, אוי ואבוי אם הקדוש ברוך הוא מחפש את האנשים, אוי ואבוי אם הקדוש ברוך הוא מחפש את האנשים כדי להתנקם בהם, די, אני נשאר פה אף אחד. הקדוש ברוך הוא מעריך אף, ואנשים יוצאים נגדו ועושים מצעדי גאווה, חללים שבתות, נלחמים בשבת, והקדוש ברוך הוא מעריך אף, והוא נותן להם זמן, ואולי יחזור בתשובה, ואולי בסופו של דבר יתחרט וישתנה. תסתכלו רבותיי, אני אומר לכם שאני קורא את ההפטרות האלה, אני בוכה. אני אומר לכם, זה ממש מרגש. תראו מה הקדוש ברוך הוא פונה אלינו. הפטרה בשבת הזאת. שמעו דבר אדוני בית יעקב ולכל משפחות בית ישראל. כה אמר אדוני, מה מצאו אבותיכם בעוול כי רחקו מעליי וילכו אחרי הבעל והאבל ויהבלו. שמעתם מה שהוא אומר? חבר'ה, לא מבין, זה כמו שיחה בין אבא לבן. מה אתם מוצאים בי לא טוב שאתם הולכים ממני? מילא הייתם מוצאים משהו טוב במקומי, ניחא. מה מצאתם? וילכו אחרי ההבל ויהבלו. הלכו אחרי ההבל ויהבלו, נהיו אהבלים נהיו. לאן הלכת?
מה חיפשת? מה מצאת? משהו יותר טוב ממני? מה יש יותר טוב ממני? יש, גמרא, מסכת עבודה זרה. בא, טורנוסרופוס הרשע, כמדומה לזה היה. טורנוסרופוס, זה גלגול של טרנספורמטור, זה. בא אצל רבי עקיבא. אומר לו, תגיד לי, אני לא מבין. כתוב שהקדוש ברוך הוא, השם אלוהיך האל קנה. השם מקנה למי שעובד עבודה זרה. איך יכול להיות? הרי אם אתם אומרים שעבודה זרה אין בה ממש, איך הקדוש ברוך הוא מקנה בעבודה זרה? מילא, יש אישה, בן אדם שלו אישה, הוא גח אחד אחרת, הוא מקנה. היא מקנה, כי יש פה מציאות. אבל אם זה העץ והאבן, פלא האבן לא ידבר, וכמו שאתם אומרים, מה שקנות? מה, אפשר לקנות במשהו שהוא כלום? תאר לך, בעל הלך וקנה בובה. אשתו תקנה בבובה? כאילו, מה אני קנה בובה? השתבש לו הדעת, אני יודע מה. כנראה נדפק לו השכל, והוא נכנס למועדון חצב, חוסר צעצועים בילדות, שישחק עם בובה. נדפק לו המוח, מה אני אעשה? אבל הקדוש ברוך הוא מקנה איך? אמר לו רבי עקיבא, אני שואל לך משל למה הדבר דומה. אומר לו רבי עקיבא משל לאדם אחד, שהיה נשוי לאישה אחת חכמה ויפה מאוד. חכמה אין כמוה, יפהפייה ביותר, מושלמת. כולך יפה רעייתי ובן בך. בעלת מידות טובות ודרך ארץ. מוצלחת בכל דבר שהיא עושה. בשלנית ממדרגה, בקיצור, כל מעלה שאתם מדמיינים, יש בה. אין משהו בעולם שאין באישה הזאת. אין דברים כאלה. יום אחד, היא רואה שבעלה נעלם. מגיע בשעות לא שעות. ימים פתאום לא מגיע. כן, מספר לה סיפורים, התקעתי בעבודה, התקעתי בנמל, התקעתי בשבת, כל היום בבלת המוח. היא הולכת לראות. טוב, היא מבינה שכנראה בעלה מצא איזה משהו, משהו חדש. היא הולכת לראות. מה היא רואה? היא רואה שבעלה מצא אישה, נמצא עם מישהי אחר. אבל איך היא נראית? מי שרואה אותה צריך לעבור 60 גיבורים סביב לה מגיבורי ישראל ליד המיטה שלו שיוכל להירדם בלילה מהפחד. מכוערת, אין משהו אחד נורמלי אצלה. השיער שלה זה כמו ליפה. האף שלה זה בר מינן, כל נחיר אתה מכניס בפנים בטטה, בפנים שלמה. השיניים שלה אחד חריך, אחד קצר ואחד בדוני כמו תיקוני הזוהר. ימינה, שמאלה, אחורה, שחור, לבן, כחול, כל צובי סוגי הצבעים. שפתיים שלה שלא נדע. פחד, פחד, אוזניים, השם ממש מפלצת, גודזילה. הידיים שלה אחת קצורה, אחת ארוכה, הרגליים שלה עקושות, אחד הולכת לפה, אחד לשם. היא מנסה ללכת לכיוון ההוא, הרגל השנייה מושך אותה לשם. אל תשאל, רב, הרגליים שלה מרפים איתה. בקיצור, בר מינן, במילה אחת, בר מינן. אין, מה אין דברים כאלה? חורבן. האישה הזאת, אשתו, משתגעת. מה הנה, אימח שמך, מילא מצאת מישהי יותר טובה ממני, אני שומעת. אבל מה מצאת? אומר לו רבי עקיבא, זה הפשט, קנה. הקדוש ברוך הוא אומר, תראה, טמבל. מילא עזבת אותי, מצאת משהו נורמלי. טוב, מה מצאת במקומי? ספר לי. אבל אני שואל אתכם שאלה שכואבת לקדוש ברוך הוא. שצריכה לקרוב לכל אחד, מילא עזבת את הקדוש ברוך הוא, אותי עזבו מקור מים חיים, לאן הלכת? יש פה מים חיים, מה מצאת? משהו יותר טוב? משל למה הדבר דומה, אני אמרתי פעם, אחד בא לחבר שלו, רואה איזה בית, וואו, אין דברים כאלה. וילה, וילה, וילה כולה, אתה יודע מה זה? אין דברים כאלה. קומות, שמונה קומות, מעליות בתוך הבית. מסעיות מסתובבים בפנים. אל תשאל, בית, אין דברים כאלה. רצפת בהת ושש ודר וסוחרת, זה גלגול של החשבירוש האיש הזה. מה אין לו בבית? טורקים וקופים ומזרקות בחוץ, ואל תשאל, מה אין לו? הריות קשורים לו בחצר. הכל בסדר. טוב, הוא נכנס, יש לו בר, מים, מה זה סינון? אוסמוזה הפוכה, אוסמוזה ישרה, אוסמוזה פונה ימינה, אוסמוזה פונה שמאלה. אל תשאל, סינון, אין דברים כאלה, גן העדן עלי אדמות, המים הכי זקים בעולם. הוא רואה אותו, אתם יודעים, ליד המתקן של המים, בדרך כלל יש כזה מתקן של כוסות חד פעמים. הוא מוציא כוס, מה אתה מצפה לראות? שהוא ניגש לבר, לוחץ על הכפתור, מלא, שותה. הוא רואה אותו, מוציא כוס, והולך, הוא הולך אחריו. לא, לא הולך. הוא רואה אותו, הולך לאמבטיה, פותח את הג'ורה,
מכניס את הקוש, איזה מים, ימח שמך, ימח שמך, מנובל, טמבל, תראה איזה מים, מה זכת לככה? מים באנג'ורה? מה אתה עושה? זה הקדוש בחור. אותי עזב ומקור מים חיים, לחצור להם בורות בורות נשברים אשר לא יכילו המים. לאן הלכנו? רבותיי, אנשים עזבו את הקדוש בחור, קיבוצים, שומר הצעיר, שומר הזקן. לא יודע איך השומר הזה לא מזדקן כל החיים. כל הזמן בלבולי מים. רבותיי, מה הם מצאו? תגידו לי, מה יש ברחוב? תצביעו לי על משהו אחד שלא חולה. הרב לסרי, השם ישמור אותו, אומר, פעם אחת בא לרופא, אומר לו, הדוקטור, איפה שאני נוגע כואב לי? אומר לו, יתם בעל האצבע שלך שבורה. בטח שאתה נוגע כואב לך. נוגע, יש כואב. האצבע שבורה, איפה שנוגעים כואב. איפה שאתה לא שם את האצבע היום במדינה, הכל כואב. כלכלה לא כלכלה, מחיה לא מחיה. לטפל בחולים לא מטפלים. נכים בר מינן. איי, איי, המשפט בכלל שלא נדע. מה הולך כאן? וכל זה הפירות הבאושים של אלה שאותי עזב ומקור מים חיים לחצוב להם, בבקשה. זה מה שביקשתם? לעזוב אותי, אומר הקב"ה. קיבלתם. הנה, בבקשה. יש גברים כאלה שאומרים, אני אתגרש מאשתי? איך אמר פעם מישהו? אח שלי, לא האמנתי שיש חיים לאחר המוות. עד שאשתו מתה, הוא האמין שיש חיים לאחר המוות. אשתו מתה, אז התחילו החיים שלו. עד אותו יום הוא מת. יש חיים לאחר המוות. יש כאלה מדומיינים שהוא בטוח שאיך שהוא יתגרש מאשתו יהיה הכי מאושר. בעל, המציאות טופחת על הפרצוף. ויש כאלה שמזהים שאחרי שהם התגרשו, הם מבינים שהם התחילו את המוות. איזה אישה טובה הייתה לי, כמה מטומטם ראיתי. וואלה, תראה מה הולך ברחוב, זה לא נשים, זה נחשים. אתה יודע מה הולך כאן? יש קיבה בתוך לוואים לוהטים בני אדם, אומר דוד המלך. לוואים, לוואים, יאכלו אותך. הקדוש ברוך הוא זימן לך אשת נעורים. אלו, תתחבר. תכיר בטובה שהשם נתן לך. הגמרא אומרת, אדם הראשון כפוי טובה היה. למה? השם נתן לך אישה, לא טוב להיות האדם לבדו, עשה לו רק נגדו. אחרי שהוא חתום, הוא אומר, האישה אשר נתת עימדי, הוא משאיר את הקדוש ברוך הוא, למה הבאת לי אישה? אני אשך טובה, אתה בא ומתקפר עליי. ככה האדם. לפני שמתחתן, הרב צריך לברך אותי לזיווג. אחרי שמתחתן, הרב ברכתי לגט. תגיד לי, מה אתה רוצה לגט? חמור, מה יש לך? לא יודע מה רוצה, בבל תבוא. לא ככה. לא ככה! מה לעשות? לא ככה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת רבותיי, אני אומר לכם, מי שקורא את ההפטרה הזאת ולא בוכה, אני לא יודע אם יש לו לב. נראה לי זורם לו עמבה, לא יודע. תראו מה כתוב פה, מה כתוב פה, פחד אימי, מה כתוב פה? ולא אמרו, יהיה אדוני המעלה אותנו מארץ מצרים. מה שקראנו עכשיו במסעי, המוליך אותנו במדבר, בארץ ערבה ושוחה, בארץ צייה וצלמוות, בארץ לא עבר באיש, אף אחד לא עבר שם, רבותיי, זה מקום... שכוח אל קוראים לזה, חורבן, פחד, מי עובר שם מת? ולא ישב אדם שם, באביא אתכם אל ארץ, אל ארץ הקרמל, לאכול ברייה וטובה, ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה. מה עשיתם פה? מה באנו לארץ? אנשים חיכו לארץ לנשק את הרצפה, בואו עם ג'לביות. תימנים הגיעו עם ג'לביות, מרוקאים הגיעו עם הקמיס, דומה לג'לביה. כולם קדושי עליון עם זקנים ופאות, עם שולחן ערוך ביד. ילדים צעירים מוחזים בתורה, בנות צנועות. מה עשו? מה עשו? זרקו אותם לקיבוצים וקראו להם את השבת, וקראו להם את הנשמה, כי גונוב גונבתי מבית העברים. מי היה מאמין פעם שיהיה דבר כזה, עיראקי מחלל שבת? מי היה מאמין פעם שיהיה תימני שצריך להגיד לי תימני? הרב, זה תימני לא מאמין בשם. תימני לא מאמין, תגיד, השתגעת? איך זה יכול להיות? זה הפירות הבאושים. זה מה שהצמיחו פה. זה מה שהצמיחו פה, נחלתי שמתם לתועבה. איזה צניעות הייתה בבנות, איך הן נראות היום, תגידו לי אתם. אבל אתה אמרתי לכם, נתון של מדינת ישראל, אני מדבר כבר 5-6 שנים, אני עדיין אנטיקה כנראה. הלוואי שאני, שזה נשאר ככה, הלוואי שזה ירד, אבל אין סיכוי במציאות של היום. 1,250 הפלות בשנה בקרב בנות מגיל 12 עד 12 וחצי. מה אתם אומרים? ילדה 12 וחצי? מה זה? זה תינוקת. מטורף! מה לעשות? הרחוב יש לי גיס, עליו השלום, יש לו אחיות חילוניות כאלה, קיבוץ דיקיות. הוא אומר לי שהוא היה אצלהם בבית, אני מתבייש לספר לכם את זה. הוא אומר לי, הוא שומע את האימא אומרת לבת, אל תשכחי לשים בתיק
ילדה בת 12, לשים בתיק כדורים נגד הריון. ככה היא אומרת לה, חופשי. בן, אתם מפגרים? עד כדי כך. ליברליזציה. תזרום. ילדים, תלם ליהנות. חיים פעם אחת. זה הבעיה. כי חושבים שחיים פעם אחת, ולא מבינים שבאמת חיים פעם אחת. אבל לא פה, שם. פה זה לא חיים, פה זה מעבר. באמת חיים פעם אחת. באמת חיים פעם אחת. אכול ושתו כי מחר נמות. בוא נבלע פה ומחר לא מעניין. הלו, היום לעשותם ומחר לקבל שכרה. שם זה המקום, פה זה כלום. מקום העידון הגדול, הגדול שבכל העידונים שם, מקום העידונים זה עולם הבא, אומר רמחל במסילת ישרים. לאן אתה הולך? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, חיים יקרים, לכאוב, לכאוב את הכאב הנורא הזה של חורבן הבית. לכאוב את הכאב הנורא הזה של חורבן הבית, של בני ציון היקרים המסולאים בפז, איכן נחשבו לנבלי חרס. איפה הילדים? איפה הילדות? איפה הנוער? איפה המבוגרים? מה, רק נוער? מה אנחנו רוצים מהילדים? אנשים בגיל 60 היום, אני אומר לכם סיפורים שפה שמעתי רק בעיר הזאת. באור יהודה, בפתח תקווה, איפה לא לצערי? אנשים בגיל 60, פתאום יום אחד, בגיל 60, 55, בוא נה, בעל בעמיו, יש לו ילדים נשואים, עוזב את הבית, הולך עם איזה פיליפינית, עוזב את הבית, לא, בלי, לעיני כל ישראל, בלי בושה מאשתו, בלי, לא יאומן! מה האייפונים האלה הביאו לשוק? מה הפריצות הנורא הזאת הביאו לנו? רבותיי, חורבן של בתים! חורבן של בתים, הרס, הרס, הרס וחורבן, לא... משהו נורמלי, אין. מה הביאה כל המתירנות הזאת? מה מביא כל המצעדי גאווה האלה? עוד כאלה אנשים. עוד לחלוך ותינופת. מה הביא? איך יכול להיות רבותיי שאנחנו נשאר שעננים, כאילו לא קורה שום דבר? קודם כל אומר, תראו, מאלה מצאתם דרך אחרת במקומי, טובה, נו, אני הייתי שותק. אבל לאן הלכתם? לאן הלכת? מה מצאת? יותר טוב. ותבואו ותמאו את ארצי ואת נחלתי, שמתם לתועבה? הכהנים לא אמרו, היה אדוני, ותופסי התורה לא ידעוני, והרועים פשעו בי, והנביאים ניבאו בבעל, ואחרי לא יהיו לו הלך. נורא והיום. זה ממש רבותיי לראות לצערנו בר מינן, מה שקורה היום אצלנו בארץ. לא, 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 לא. לא שחז ושלום אני עומד ומקטרג. אני רוצה להגיד לכם רבותיי, שמנגד תנועת התשובה תופסת תויצה שלא תפסה מעולם. אין דברים כאלה. וואו, אין דברים כאלה. איזה כוח, איזה עוצמה. הנה ימים באים נאום אדוני וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללכת ולא צמא למים כי נשמע דבר השם. כולם באים. מי אלה קיונים תעופנה אל הרובותיהם? כולם חוזרים הביתה. וזה למגינת רוחם ולמורת רוחם של כל השונאי התורה ושונאי השם. אלה הולכים להתפוצץ, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. כמה שהם מנסים להפריע על תנועת התשובה, זה דווקא רק הולך ועולה. הם אומרים פן ירבה, והוא אומר, כראש החוק הזה שאומרת, כן ירבה. הם מקים על צפרדע אחת, יוצא מזה 1,000 צפרדעים. מרביצים בראש של רב אחד, מוצאים מזה עוד 1,000 על התשובה. מרביצים על בעל תשובה שני, יוצא עוד 1,000 כאלה. אין, אי אפשר להילחם ברצון השם. חבל על הזמן. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, שאני מסתכל על המסעות של עם ישראל, אני צריך להתבונן ולהגיד, להשתבח שמו, זה אבא שלי, הוא הציל אותנו. הוא שומר עלינו, הוא שומר, שמר וישמור, עוזר, עזר ויעזור. גמלנו, גומלנו, יגמלנו, זה לא נגמר, הטוב של הקדוש ברוך הוא, כי לא יתוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב, ברוך הוא מחפר המון. כל הזמן עיניי צריכות להיות נשואות למי שמה והיה עולם. אף פעם לא לתוש את העיניים שלי מלמעלה, והיו עיניי ולבי שם כל הימים, כל הזמן להתפלל. על שלום ישראל, על הצלת ישראל רבותיי, וגדול המחתיות הם נהגו להתפלל על עם ישראל שיזכו לחזור הביתה, לקום מחצבתם, להכיר את השבת, להכיר את התפילין, להכיר את הארת המשפחה, להכיר את הצניעות, להכיר את חגי ומועדי ישראל, להכיר את התפילין, להכיר את התפילה, להכיר את היהדות האמיתית מהבטן, לא ללמוד יהדות מהטלוויזיה. שכן אומרים, תשמע, יש לי טלוויזיה, מה קורה לך? יש שם פסוקו של יום. וואו, תקרא לי שאני אבוא גם לשמוע. כל היום פסוק אחד, זה לא ליצנות, כל הזבל שיריתם פסוק אחד. יו, אלוקים, יו, חזק וברוך. זה מה שהבאת. יש רעב בטלוויזיה, סלח לי. אתה רעב? כן. בוא, בתוך הזבל יש אוכל, אתה רוצה לקחת? אתה השתגעת? מהטלוויזיה, מהמזבלה אתה מוציא תורה? עוד לא ראיתי אחד רעב שרוצה ללמוד תורה מדליק טלוויזיה.
מישהו שימו תורה בלבית הכנסת, בלבית מדרש. לא הולך לתוך הבורות הנשברים הללו כדי להוציא משמיים. לא שם המקומו. הוא יודע שזה לא זה. אנשים עובדים על עצמם, בבים שטויות. לא. צריכים לדעת שיש לנו מתנה הכי גדולה בעולם. מלאכי שרת רבו עם משה רבנו שזה לא ירד לכאן. חצי ירד, הוא ניצח אותם. ומה אנחנו אומרים? זה ישן. אם מלאך יכל לרד עכשיו למטה, לתת למישהו אחד לום לתוך המוח, היה נותן לו. מה ישן? תן לי את זה, המטומטם, תן לי. אנחנו רבנו על זה, אתה אומר לי, זה ישן. מלאכים רבים. אתה אומר ישן, אפר לפיו של אותו אחד, תורה מתיישנת. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. אין חוכמה בעולם שלא נמצאת בתוך התורה הקדושה. כל החוכמות קטנות, נעלמות. נעלמות. לא תראו בעולם שום מקצוע, לא אסטרונומיה ולא אסטרולוג, ולא מה שאתם רוצים, ביולוגיה וכימיה, מה שאתם רוצים. לא תראו בחיים כמויות של ספרים כמו שיש בתורה, בחלומות בלילה. ושם הם עשו ספר עבה, כתבו כל עוד כזה גודל. בואו תסתכלו מה זה אותיות רשי, ואתה עושה ככה, אתה אומר, ולא של העולם. מה זה? אומר לך, לא, זה אפילו לא התחלה, נשמע, חכה. אתה תפתח את הספרים, תראה כמה הבח הספיק לכתוב, הבית חדש. רבי שבתאי כהן, אתה תפתח, תראה מה התז כתב. אתה מתעלף. רבותיי, יש כמויות של כאלה צדיקים שהספיקו לכתוב כמויות בחיים שלהם, והם בקושי חיו. רבותיי, רק לכתוב, בלי ללמוד את מה שהם ידעו, רק לכתוב את מה שהם ידעו, צריך עם התנאים של פעם, זה לא יושב עושה ככה. רבותיי, וגם לא עיפרון ועט. זה קולמוס, טובל בדיו, אני נותן לכם לכתוב ככה, מכתב אחד, אתם זורקים את העט ובורחים הביתה בריצה. אתם יודעים, אתם מקבלים עצבים. טק, טק, א', טק, ב', טק. אתם יודעים איזה דבר זה? תכתוב מה שרשי כתב. ומי שראה מה שרשי כתב זה על כל השס, בבלי, ועל כל החומשים, ועל כל הנביאים והכתובים, על כל התנ"ך. כמה רשי כתב בספר פרדס הגדול, ורשי כתב. ורשי משהו רואה שמה שרשי כתב זה מה שהוא כתב אחר כך. הרי בהתחלה הוא כתב וגנז את הכל. אתם יודעים מה שזה? הוא כתב חיבור, גנז את הכל, אמר זה ארוך מדי. צריך לכתוב את זה יותר מתומצת, שאנשים יבינו, כי זה מדי ארוך. אף אחד לא יכול לעשות מה שהם עשו. רבותיי, עשיית את נשמע שהייתה להם זה משהו שלא נתפס בשכל אנוש. ללמוד את מה שהם ידעו, זה צריך 1,000 שנה. לכתוב את מה שהם כתבו, איך הם הספיקו? ואנשים אומרים לי, זה חכם, זה פילוסוף, זה מדען, זה מעדן שוקו, זה מעדן טוטי, איך הביתה, מעדן, שמעדן, אתה לא תתקרב לציפורנם של גדולי ישראל, הציפורן שלהם. ציפורנם עבה ממותניך. ציפורנם עבה ממותניך. היו מעניקים חמה בקומתם. אז אנחנו צריכים ללכת לראות בשדות זרים? יש מדרש, המדרש מספר. תקשיבו מה שזה. אני לא מדבר לכם על מדענים בני ימינו, אני מדבר לכם על פילוסופים מהתותחים של ההיסטוריה. ירמיה הנביא, כל הזמן היה בוכה על החורבן שלא יחרב את המקדש. הוא היה לא נותן הקדוש ברוך הוא כביכול להחריב הבית, ואז הקדוש ברוך הוא נטל, שלח אותו לענתות, בינתיים שהוא הלך, הוא... בית המקדש נחרב. כשהוא חזר, הוא ראה שבית המקדש נשרף ונחרב, הוא עמד ובכה. אתם יודעים כמה הוא בכה? הוא בכה ובכה, הוא עשה נחלים של דמעות, והוא לא מפסיק לבכות. גוי אחד עומד מהצד, הפילוסוף הזה, רואה אותו בוכה, בוכה, חכה שהוא יפסיק, רואה שזה לא נגמר. שעות, אומר לו, הלו, מה אתה בוכה כל כך הרבה? אומר לו, אתה לא רואה? אומר לו, בית נשרף, אל תדאג, נעשה מקבית, נבנה. אומר לו, יא אהבל, אתה יודע מה נשרף פה? זה בית המקדש, זה בית המקדש. אומר לו, תגיד לי, מה אתה, מי אתה? אומר לו, אני פילוסוף גדול. הוא אומר לו, אתה יודע, חוכמות, אומר לו, מי? אומר לו, כן. דבר איתי, בוא נראה מה אתה יודע. מה אני יודע? אתה מבין משהו? תתחיל לדבר. הוא מתחיל לדבר, ירמיה עוצר אותו, ממשיך אותו, ומראה לו כמה הוא לא יודע. אומר לו, מה אתה עוד יודע? אומר לו, גם כימיה. בוא נדבר. הוא מתחיל לדבר, הוא עוצר אותו, מראה לו מה הוא לא יודע. בקיצור, כל מה שהוא יודע, הוא מראה לו שהוא לא יודע. אומר לו, רבי, אומר לו ירמיה הנביא, זהו מה שכל השדה? אומר לו, כן. אומר, עכשיו בוא אני אגיד לך מה, כמה חכמות אתה לא יודע. התחיל להגיד לו, זה כמעט מת. אומר לו, תגיד לי.
מאיפה זה? מאיפה האידיוט האלה במוח הזה? אמר לו, זה מהבית הזה שאתה רואה שנשאר פה. אומר לו, תבכה! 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 כי עכשיו אני מבין מה איבדתם. כל הכוח של עם ישראל בא מהתורה, בא מבית המקדש, הר הטוב הזה והלבנון, מלבין עבודתם של ישראל. בית המקדש מוריד אור לכל העולם. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, העבודה שלנו היא ענקית. אנשים לא מבינים על מה מתאבלים. אנשים לא מבינים על מה צריך לשבת על הרצפה בתשעה באב, ולבכות כאבל, כמי שמתו מוטל לפניו. הלו, איבדנו את הבית הגדול והקדוש שנקרא שמו של הקדוש ברוך הוא עליו, ואנחנו בגלות. והגלות הנורא הכי גדולה זה גלות הדעת. אפילו לא מבינים שאנחנו בגלות, זה הכי גרוע. התרגלנו לגלות ואנחנו חיים אותה. הלו, הלו, אנחנו בגלות, אנחנו בצרות. עם ישראל לא מבין מה הוא איבד. עם ישראל חי חס ושלום כאחד, ככל הגויים בית ישראל. אנשים מחוברים למדיה מלוכלכת. אנשים מתלבשים בצורה לא צנועה. תרבות הדיבור לא יפה. אנשים נהיים אכזרים. מה זה הדבר הזה? בן אדם בן 74. 74, וואלה, אתה עוד מעט מריח את השורשים, את העשבים מהשורש, נעל אבא שלך. יורה באבא לילדים, ליד הילדים ואשתו, בגלל למה חנית בחנייה ותפסת שתי חניות, בשביל יורים? וזה לא סתם יריה, יריה על מנת להרוג. לא תגידו, ירה באוויר, הוא ירה לו באיזה נדה, באצבע ברגל. שזה אפילו זה נורא. הורג אותו! בן אדם בן 74, יש לו נינים בטח, אני יודע מה יש לו. רבותיי, אדם כזה אפילו אין לו בושה, בן 74, זה לא תגיד, זה בחור ב-17, דאוויני. איפה הגענו? אנשים חיות! זה כשאין תורה. אז אומר אברהם, אבינו, אמרתי רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני. רבותיי, אם אין יראת שמיים הורגים, וזה לא משנה בן כמה אתה. אתה יכול להיות רוצח בן 80, בן 90. כן. התורה מעדנת את האדם, היא נותנת תרבות. על מה הורגים היום? תגידו לי אתם. על מה לא הורגים היום? זו יותר שאלה יותר קשה. רבים על כיסא נוח בים, דוקרים. רבים על חנייה, דוקרים. רבים על איזה שטות. אין היגיון היום, אין ערך לחיים ככה. אני אומר לכם, היום אסור לאף אחד להתווכח עם אף אחד. אתה לא יודע איזה מטומטם יושב שם. אתה מתווכח אותו על שטות בכביש, אתה לא יודע, הוא יכול להרוג אותך. סע, סע, עזוב אותו, סע. אתה לא יודע איזה מטומטם יצא לך מהעוד. סע! פחד אימים. אין יראת אלוקים. זה לא נקרא, עריכם שרופות אש, ארציכם שממה, מה שכותב שם הנביא בחזון ישעיה, מה שנקרא בשבוע שעבר. זה לא נקרא. אז מה זה? לא צריכים לעצור ולעשות חושבים, רגע חושבים, לעשות חישוב מסלול מחדש, רגע, טעינו. וואלה, 70 שנה חילוניות בארץ, לאן הגענו? להיות עם חופשי. מה נהיה מעם חופשי הזה? מה נהיה מעם חופשי? מה עשיתם? מה יצא לכם? וואלה, מה גידלתם פה? תרבות אנשים חטאים. מה גידלתם פה? מה גידלתם פה? איזה בנים, איזה בנות, איזה דור? דור, איזה דור? תחנת דלק, מה גידלתם? איזה דור? תגידו לי, מה יש כאן? כמה בתי הסוהר מפוצצים בנערים ונערות? כמה צרות? כמה בעיות? כמה גירושים? שום, אי אפשר לשים את האצבע על שום דבר להגיד, הנה פה הצלחנו. כלום! כלום! רבותיי, אני אומר לכם, החילונים שלפני 40 שנה זה לא החילונים של היום. אל תתבלבלו אפילו לרגע, זה עולם אחר. הכנסת שהייתה אז זה לא היום, אפילו לא מתקרב. מנחם בגין המנוח, שאני הייתי ילד, רבותיי, כל נאום שלו זה היה תבול בפסוקים, תבול באמונה, תבול בעזרת השם, אם ירצה השם, השם יעזור, מנחם בגין. היום אתה שומע כל דביל, מבלבלים את המוח. מה זה הדבר הזה? מי נתן למשיסה יעקב ישראל הבוזזים? הלא זו השם חתנו לו. מי נתן אותנו בידיים של כאלה ריקים ופוחזים? זעזע, זעזע. רבותיי, אני לא מצליח להבין איך החילונים לא רואים את זה. יש אנשים שבמצע שלהם אין כלום, חוץ מלשנוא את הדת ולשנוא את הדת ולדתיים ולדתיים. כאילו בואי נה, אבל אנחנו צריכים פה אוטובוסים, צריכים עזרה לנכים. לא מדבר על כלום. אנחנו נקרא את הדתיים וניקח אותם לצבא. הלו, אדון חילוני, תגיד, אם אני אהיה בצבא זה יעזור לך? אני אשמור יותר טוב מאחרים? אני דוש, לא יודע לזוז, אח שלי. אם אני אכנס, אמרתי לכם פעם, לי היה עצה הכי גדולה בעולם, הלוואי שומעים וכולי, הייתי מקרכז את כל הרבנים, את כל הדתיים, את כל החסידים, מחר בבוקר כל החרדים מקחת באים לשכת גיוס. אנחנו עכשיו רוצים להתגייס. לכו מפה! איך שאנחנו מגיעים? בוא נע, אדוני המפקד, בוא נע, בוא תניח תפילין.
פעלת מנחה? פעלת ערבי? אתם יודעים מה, הם ימותו. רק לכו, קחו כסף, לכו, אל תבואו לפה בחיים. לא תחייה, אל תתקרבו לאזור. אנחנו פה. בחורות, תקחו אותה לעזרה. לעזרה! אתם יודעים מה הם עושים שם? כל החסידים מגיעים, הם מוצאים את הגרטל, תופסים אותם. אם הגרטל עושים לסו, תופסים אותם. מה אתה מבלבל את המוח? מי? אתה רוצה אותנו? אתה צריך אותנו בדיוק בצרות שאתה צריך. הם לא רוצים אותנו אפילו בצחוק. זה הכל חרטה, זה הכל בלבול מוח, אין להם מה לעשות עם החיים שיש להם. שקר. וזה משגע לי את המוח, אחרי אנשים כל הזמן עם אותו שטות, דתיים ודתיים. לא, די, זה בדיחה שכבר די, חלה, זה פסה, נגמר, דתיים ודתיים. מה? אני מפריע לך שאני מתכנסת, מתנדנת, אני משוגע, כל היום עושה ככה. יש עכשיו איזה נרקומן בשכונה שכל היום עושה ככה, הוא מפריע לך, למלם, לא מועיל, לא מזיק, לשיטתך, וואלה, עזוב. אתה יודע מה זה למלם? לא מועיל, לא מזיק, אחלה בחור, שישאר ככה. מה אכפת לי ממנו? אנחנו כל היום עושים ככה, יש לך בעיה עם זה? מה, זה עושה לך רעידת אדמה, כאילו שאנחנו עושים ככה, מה, איפה ההפרעה? אולי אנחנו מנשיבים קצת הרוח גם, אולי זה מזיז. מה הקשקושים? תגידו לי, באמת, מה אכפת לך שאני שומר שבת? אז יש לך פחות מכוניות בכביש בזכותי, אתה יודע, זה כיף לך? אני שומר שבת, אתה נוסע בכביש בשבת, וואלה, אתה אדון הכביש. אתה צריך להגיד לי תודה, וואלה, טוב, תעשה לדדים גם יום ראשון שבת, וגם שישי, וכל השבוע. איפה הבעיה? רבותיי, אנחנו עושים לך רק טוב. הם לא באים לחוף מעורב, בזכותי יש לך מקום בחוף, אתה יודע מה זה, אם הם באים כולם חסידים וחרדים עם הבטן שלהם לים, היית עף, היית צללו כעופר דמיים אדירים היית. תגיד תודה שהם לא באים. אתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך, אתה צריך לשלם לדתיים כסף, תשארו דתיים, תעשו טובה, אל תבואו אלינו. אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. אם חלילה הדתיים לא היו הולכים לישיבות, או היו עוזבים את הישיבות כמו שהם רוצים, רבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד. הכי מטורפים ברחוב, הכי רוצחים, הכי אכזרים, זה בני תורה שהיו בישיבות וירדו, ואני ראיתי את זה בעיניים שלי. הם הכי פסיכופתים. יש להם הרבה שכל של גמרא, והם לא רק אכזרים, הם גם יש להם טקטיקות איך לעשות דברים שהם מסובבים את המסרה על האצבע שלהם. אוי ואבוי לכם אם יצאו לרחובות, הם יאכלו אתכם. תגידו תודה שיש כאן תורה שמחזיקה אותה. אנשים לא נורמליים, אני אומר לכם את האמת. אני לא מדבר עכשיו ליצנות, אני מדבר דברים ברורים. וואלה, מה זה? מה הולך כאן? תגידו תודה מיליון פעם. תגידו תודה מיליון פעם שאנחנו אנשים אחרים. שאנחנו בקטע אחר לגמרי. שאנחנו בקטע של שמירה שלנו סטטוסים מסוימים שלא זזים מהם. לא זזים מהם. יש לנו את הקשרות שלנו, את הצניעות שלנו, את ה... בוא הנה, אנחנו אנשים אחרים. אנחנו, יש לנו קווים ברורים. אנחנו לא נסחפים אחרי כל איזה... כל עלי נידף. לא, יש לנו קווים, יש לנו משמעות לחיים, יש לנו... מה זה? אני לא הולך ככה. הם צריכים לרקוד. לרקוד שאנחנו כאלה. אתם יודעים? לפני כמה זמן שהייתה את ההפגנה של האתיופים, והם קצת הראו להם מה זה כוח. אף אחד לא יצא נגדם. אבל על החרדים, הם מפרקים את העצמות. אתם יודעים למה? כי יודעים שהחרדי לא יגיב. לא יגיב. שם הם ידעו שזה יהפוך את המדינה. אז הם סתמו את הפה. רבותיי, אתם חושבים שהחרדים לא יכולים להיות מטורפים? יכולים להיות מטורפים יותר מכולם, אבל הרבנים לא מרשים להם. אנחנו לפחות ממושמעים. רבותיי, דעו לכם. דעו לכם, ושמלחמת ג'יהאד זה הכי מסוכן. אילו היה שיגעון לרבנים, כביכול כשיטתם, שהרבנים הם משוגעים, והיו אומרים, צאו לרחובות, פוצצו אותם. רוצה להגיד לכם שהאתיופים היו נעלמים. הם היו כאלה קטנים ליד מה שחרדים יכלו לעשות. אני לא צוחק אתכם בכלל. היו שורפים את המדינה הזאת. שורפים אותה. אבל למה הם עוצרים? זה לא דרכה של תורה, דרכה דרכי נועם, חונת עם יותר שלום. אסור, אסור. אז אפילו בהפגנה יכול לחטוף בוקסים, בפצצות, והשוטר מנצל את זה, כי הוא לא מחזיר לו. אח שלי, אם אני לא הייתי בקטע הזה, הייתי מפרק אותך. מפרק אותך. אבל אתה מנצל את זה. אז מה, אתה מנצל מישהו חלש? למה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, המדינה הראשונה שאתה צריך לשלם כסף. בבני ברק אין משטרה. חבר'ה, תנסו לנטרל את המשטרה בתל אביב לאיזה יום, תגידו לי מה קרה. נטרלו אותה רק ליום אחד. בבני ברק אין משטרה, לא צריך, זה יותר לחלוטין. תראו לי עודיר כזה, לא צריך. כל אחד צריך להיות שוטר לעצמו. שיש יראת שמיים, מה צריך שוטרים עכשיו? תאר לעצמך כמה כוח אדם אנחנו חוסכים מהמדינה בשביל כל מיני שטויות. כמה כסף המדינה מוציאה כל פעם על מועדונים שיוצאים מהמועדונים על משטרה. כמה כסף המדינה משלמת על כל משחק כדורגל, כמה צריך להגן שם, כמה מכות, כמה בלגן. יש אצלנו, תגידו, כל שיעור עכשיו שיוצאים מהשיעור הולכים מכות בחוץ. אח שלי, מה נשמע, מחילה, אתה מוחל לי, אתה רואה פתאום איזה ג'בר, אתה מוחל לי.
זה מוחל לי, זה לפני כמה זמן שהיית רואה אותו, היית צריך לבקש איזה מחילה, להתחפת בתוך המחילה, להתחבות שלא יברק לך את הראש. איזה מחילות. אין דברים כאלה, בואי נע, איך הבן אדם הזה, הג'בר הזה, המטורף הזה, פתאום נהיה כזה עדין, ממה? בראתי יצר הרע באדם, בראתי לו אינטרנט, לא אינטרנט ולין, תורת ולין, יש כאלה אומרים אינטרנט ולין, אני לא יודע איזה שמות, אומרים לי שמות, אני לא מבין בזה, הרב יש מכשיר כזה היום, איזה שם, לא יודע, משחק טלוויזיה, בוק בוק, ספצ'וק, לא יודע, זה כללות, זה שם שם, זה כללות, כל מיני כללות שהיה במצרים, כל מיני שמות. יש אנשים, רבותיים, הם מומיות, הוא לא זז, מסכן, חולה, אשפוז דחוף, אינפוזיות, לקשור לו ידיים ורגליים, פשוט להוציא אותו מזה. אנשים מכורים, יש היום, רבותיי, גמילה לאנשים מאייפונים, אתם יודעים את זה? שכאלה לא יכולים לזוז, גמילה מאייפונים. ואומרים שהגמילה מהאייפון יותר קשה אפילו מגמילה ממשקאות, איך זה נקרא? אלכוהוליזם. יותר מזה. אני רוצה, אני אמרתי לכם פעם, אני יכול גם להוכיח לכם שזה ככה. בחיים שלי לא ראיתי אחד באמצע הנסיעה עושה ככה. מוציא ערק, שוטה, לא ראיתי. אבל ראיתי אנשים באמצע הנסיעה עושים ככה. הוא לא מסתכל על הכביש. הוא יכול להרג ולהרוג. הוא חייב. SMS. רגע, שלחו לי הודעה. מה אתה, טראמפ? שלחו לי הודעה, מי שישמע, נאו טילוס צריכה להוריד עכשיו טיל. יאללה, לך הביתה, מה שלחו לך? מה יכולים כבר לכתוב לך לאחמד כמוך? מה אתה כבר יכול לקבל? מה בלבולי מוח? לא יאומן כי סופר, זה מטורף! כל היום על המסך, מהבוקר ועד לילה. חיים יקרים, זה לא חיים, זה מוות. אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות נשברים אשר לא אוכלו מהמים. אני אוכל את זה לפניך היום חיים, טוב, מוות ורע, ובחרת בחיים. אבל יש או חיים וטוב או מוות ורע. תורה זה חיים וטוב. את השאר כבר תבין לבד, איפה המוות והרע נמצא. כל אחד מאיתנו רבותיי יתחזק. זה ימים של חיזוק. זה ימים של אבל, זה ימים של חורבן, זה ימים של תיקון, זה ימים של מחשבה. אנחנו מתקרבים כבר, חודש אב נכנסים, ואוטוטו רבותיי אלול, סליחות. חודש הרחמים והסליחות, ונכנסים לראש השנה, ועשרת ימי תשובה, וכיפור, יאללה, בואו נתחיל לתת גז, בואו נתרומם, בואו נוצא מהבוץ שהתחפרנו, בואו נעלה למעלה. בואו עולם יהיה בעזרנו שנזכה באמת, אחים יקרים, מתחזק בתורה ובירת שמיים טהורה, נעלה מעלה מעלה, יציל אותנו הקדוש ברוך הוא מכל מיני דברים רעים, נזכה לגאולה השלמה, אמן ואמן.